חברים, היום אני לא הולך לשחק בברול סטארס, לא ברול סטארס צ'יטים. תסתכלו במה אני הולך לשחק. סקוואד בסטרס, ואז באמונג אס, ואז בברול סטארס, ואז בעוד כמה משחקים שלא בא לי להגיד אותם, כי זה סוד. זה שתי משחקים, משחק, ואז זה יעבור לברול סטארס, למשחקים. אתם מבולטים שעדיין לא השגתי את נידה. יאללה, בוא נתחיל כבר. יש! אני אשים את החוצב עצים בגלל שיש פה עץ. Players remaining. Barbarians. 8 players remaining. El Primo. Left. Dynamite. Players remaining. Final stretch. Gem line open. What the fuck, म्हणजे כל המפה לאגים.
ג'י וחברים. ניטה. שקט. וואי, מה זה קאמן בי עכשיו? יאללה, בוא נעבור עכשיו לברול סטארס, חברים. טוב, נו יאללה, בוא נשחק כזה עוד משחק אחד עם ניטה, בוא נראה מה היא עושה. נשחק משחק, עוד משחק אחד, ואז נעבור לברול סטארס, שתי משחקים כמו שהבטחתי לכם, שתי משחקים מכל דבר. נידה. מה זה נידה טובה, ניטה. נידה. נידה. פה, איפה כל הנידה? כל הנידות. נידה. Players remaining. איזה בן אדם כושל. וואי, איזה... Great effort. Comet. El Primo. מה זה כבר טוב, חברים. טוב, חברים, בוא נעבור עכשיו לברול סטארס. ואז המונגוס, חברים, כן, ואז עוד 2, 3, עוד משחק. וואו. בוא נשחק משחק אחד עם פייפר. אחד עם אדגר. אוקיי, חברים, יאללה. משחק אחד עם
המשחק מבלבל. I could do this if I wanted to. לא, זה בן זונה. לא, סליחה חברים, על זה שאני עברתי את הבן בהמשך, אני ממש מצטער. אם שמעתם את זה, בבקשה, אני מצטער. יש נגדי בוטים. לא, אחי הם בוטים, איך אני מת? מה? גם הוא מת? אם הוא מת, איזה גרוע הוא. הוא מת, נכון, נכון, הוא מת. נו, שהוא ימות, נו. כל כך קליל, כל כך הגיוני שהוא ימות, כל כך הגיוני. טוב, נו, יאללה, בוא נעשה את הכי טוב שלי. טוב, נו, יאללה, בוא, עבדתי עליכם, יאללה, נראה לכם שזה הכי טוב שלי, עשיתי את זה בכוונה. עכשיו הבנתם למה עשיתי את זה בכוונה. אוי, זה לא היה בכוונה. הוא דפוק כאילו. הוא יכל להרוג אותו. בוטים ניצחו, בוטים. וואי, יש איתי בוטים וגם נגדי. טוב חברים, למשחק הבא שזה המון דרס. הנה אחזור אליכם טוב. חברים, חזרתי אליכם. בוא נחליף פה סקין. אני האדום, איזה כיף. בוא נעשה ככה. יאללה. בוא נראה מה נמפוסטר. וואי, מה נמפוסטר חברים. איי, חברי, 3 אימפוסטרים. איפה, אני קרומט. לא אימפוסטר. בוא נתחיל לעשות משימות. פה יש משימות, לא. הוא רוצה להרוג אותי, אני מרגיש את זה. לא. גופה, אחוש הרמוקי. אימא'לה. גופה. אני עושה סקיפ, אחי, אני עושה סקיפ, אני לא ראיתי אפילו מי זה היה. אבל הוא חשוד לי. הסגול הזה, כאילו לא סגול. הסגול ורוד כזה, הוא נראה לי, הוא... לא יודע, מי שלמעלה, הוורוד סגול הזה ממש כאילו סגול, קצת, ממש קצת ורוד. הוא נראה לי, אתם יודעים, נראה לי אימפוסטר. אני לא הצבעתי עליו, כי אני רוצה לנסות לעקוב אחריו ולראות. איך זה אני? מצביעים עליי. לא, הם לא מצביעים עליי. 5, 4, 3, 2, 1. כן. כולם הצביעו עליי. אבל מזל שאני עשיתי סקיפ.
זה לא אני. נשבע לכם, זה לא אני, חברים. הם מעיפים אותי, הם פריירים. הם מעיפים אותי, הם פריירים. מעיפים אותי, חברים, הם פריירים. זהו. חברים, אני יודע מזה, אני יודע מזה, אני יודע מזה. אני יודע מזה, אני יודע מי זה. איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא. זה היה הוא, זה היה הוא, זה היה הוא, זה היה הוא. זה היה הוא. זהו, זהו, זהו. הגיוני שכולם עוד מצביעים עליי. הגיוני. כאילו עכשיו כולם מצביעים עליי, זה ברור. זה הנקום שומעים שאני מצייר, וגם הוא מצייר, כן? כן, ברור. זהו, אמרתי לכם. זהו, מה הם עושים סקיפ? מה זה? מה סקיפ? מה סקיפ? אבל מה? ידעתי, תקשיבו. הוא לא עושה באמת מסיבה. הוא לא עושה את המסיבה. הוא לא עושה את המשימה.
חברים, זה חייב להיות התכלת הזה. אני אומר לכם, כי הוא היה שם. אני ראיתי את זה במו עיניי, ואז פתאום נעלם. לא, אבל זה לא הוא היה איתי, איזה דפוקים הוא. איזה תמים, הוא היה איתי, למה שתוציאו אותו? למה שתוציאו אותו? אני זה לא הוא. זה וזהו, נקוד אחרוני. אני אומר לכם, זהו, אני אומר לכם, לא, זה גם זה חייב להיות. אמרתי לכם, חמודים שלי, מה אמרתי לכם, אמרתי לכם, שמה, מה אמרתי לכם? שמה אמרתי לכם, מה אמרתי לכם, מה אמרתי לכם, וואי, אמרתי לכם, מה? חברים, אם אני אהיה אימפוסטר, אני בהלם. אימפוסטר. נו, חתיל. חר העולם. מעניין מי זה. מהיום אני אומר לכם שזה הסגול, אחד זה הסגול. אני סתם מנחש. מהר. זהו, הנה, עכשיו זהו.
עכשיו. אחי. איפה ההגדרות שזה יהיה יותר קרוב? איפה זה? איפה זה ההגדרות? אוי, שיט, לחצתי על היציאה. אוי, לא. טוב. סליחה לייב, סליחה צופים, סליחה חברים, סליחה, אני ממש מצטער. אז בואו נעשה חדש. האדום, תקשיבו, האדום זה עושה אתכם, ואתם שמים את זה ככה, ואתם לא שמים תלבושת, ואתם שמים ככה, זה עושה אתכם עם פוסטר ואני רציני. תסתכלו. אדום, בלון וגבות, זה עושה איתכם עם פוסטר. לא, מה? וואי, נו, מה זה חרא הזה? אני לא משחק עד שאני עם פוסטר. עד שאני אהיה עם פוסטר. עד שאני פה גם יהיה גם פה לכן. קודם. דו. חברים, יאללה, 3-4 עם פוסטר, כולם לצעוק עם פוסטר. יאללה, אני קקי, בוא נראה אם קקי זה יביא את המזל. יאללה, אני קקי, בוא נראה אם קקי זה יביא את המזל. יאללה, בוא נענה, קקי, יאללה, בוא נראה אני קקי, בוא נראה אם זה יביא את המזל. אני קקי, בוא נראה אם זה יביא את המזל. אני קקי, בוא נראה אם זה יביא את המזל. אני קקי, זה בדיוק מה שאני הייתי. בלי סוכרים, קטרליון. בוא נראה אם זה יביא את המזל. אני עם פוסטר, בוא נראה. בבקשה. לא, מה? אני לא רוצה. מצידי כי אני לא יכול לשחק. אלא אני עכשיו לא יכול לשחק, נכון? יאללה, 5 דקות, 5 שעות. בואו נעבור למשחק השני בקיצור. המשחק השני זה רובלוקס. יאללה. רובלוקס. המשחק השני זה רובלוקס. יאללה, בואו נשחק את הפרימו בואו נשחק נו יאללה. שיט, לא, אין סיכוי, רובלוקס אי אפשר לשחק, אז לא רובלוקס. לא, אי אפשר לשחק רובלוקס. לא, זה לא עובד. יאללה, המשחק השני זה סטאמל גייז, כולם. והמשחק האחרון זה משחק, כולם אוהבים, פורטנייט. סתם זה לא פורטנייט, זה משחק כיף מדהים. משחק כיף, אבל יש לי אותו, יש לי את כל הדמות שיש על הקיר, כאילו, את כל הדמות שיש על הקיר. את כל הדמויות שיש על הקיר. כל הדמויות שיש על הקיר. חוץ לי את טוב חברים, גם אין זמן לזה, אז טוב ביי חברים.